שלום לכולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. מי לא שמע ומי לא מצליח לעכל את כל הבשורה הנוראה שקיבלנו כבר אתמול בבוקר ומלווה אותנו עכשיו בשעות האלה ועוד תלווה אותנו כל האסון הנורא שקרה לעם ישראל. אבל כמו שאנחנו יודעים, זה לצערנו הרב לא הראשון ובעזרת השם יהיה האחרון. וכמו שקמנו בנתודד מכל המלחמות והפורנויות והפוגרומים והקטסטרופות והניסיונות לאבד את שם השם בעולם, עם ישראל קם, עומד זקוף בקוממיות גבו וקומתו ומצליח להשיב מלחמה. המלחמה שלנו היא לא מלחמה של נקמה פרטית, היא נקמתו של השם בעולם, כי מה שאנחנו עושים עכשיו זה מנקים את כל העולם מהרשע והטומאה שמכסה חושך את כל העולם כולו, ואנחנו האור שבעולם. בעזרת השם הקדוש ברוך הוא ייתן כוחות למקבלי החלטות, לחיילים, כוחות הביטחון, ובעיקר לנו האזרחים שנמצאים בעורף שבעצם היא החזית, שיהיה לנו כוחות, מלא שמחה. אני מתחנן לא לראות סרטונים, בטח לא מה שהחמאס שולח, ולא לשמוע סתם כל מיני דברים נופלים, אלא הכל מתוך תעוזה וביטחון ולשמח את כולם. ובעזרת השם מפה נצא לצמיחה גדולה, לישועה גדולה ולרגלי משיח שיופיעו בקרוב. כל טוב.